אני עברתי לגליל, מהרצליה פיתוח, וראיתי שם פציינטים. ואנשים היו יכולים להגיד שבהרצליה פיתוח נגיד חיו על 30,000 שקל לחודש, אני יודעת 40, 50. באתי לגליל, הסבירו שב6,000 שקל אישה, בעל וארבעה ילדים, בסדר. עוד 500 שקל חיים מלך. ובאמת יש להם גינה של אוכל אורגני ויש להם עז ותרנגול. זאת התפיסה הגלילית. אני מדברת לפני 15 שנה, זה השתנה גם בגליל. לאט לאט זה הגיע. יש אנשים שיש להם תפיסה פנימית שזה מה שהם צריכים. ויש אנשים שיש להם תפיסה לגמרי אחרת. גברים ונשים. גברים תופסים שהם צריכים, עכשיו עשה הדה-מרקר, מחקר אחרון, גברים מרגישים שהם צריכים משכורות באופן מובהק יותר גבוהים מנשים. אז אפשר להגיד בגלל שהגבר מפרנס, בגלל שהגבר באופן מסורתי הוא מישהו שצריך להביא ציד. נשים היום ב-2010 דיווחו שפחות חשובה להם המשכורת ויותר חשוב להם האווירה, החברתיות, היחס. אפשר גם שחשוב שניהם, נכון? לא. אז יש הבדל מובהק בין נשים לגברים. אני זוכרת שהייתי בתוכנית עם ירון לונדון לפני 15 שנה על שפע וכסף, וראינו הייתה אנסקי והייתה עוד אישה מאוד מפורסמת ועוד 3 גברים, אני לא זוכרת. וביקשו כל אחד שתכתוב, לכתוב ותכתוב איזה אוטו הם היו מבקשים אם היו מציעים להם אוטו. אז הגברים ביקשו מרצדס והנשים ביקשו מזדה. לא נורא, אבל היה הבדל מובהק בתפיסת השפע. בניו יורק עדיין עורכות דין שהן קילריות בבית משפט מבקשות משכורת פחות מאשר בארץ, פחות מאשר בניו יורק. עכשיו? כן, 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 עולה. אותו דבר לגבי משכורות בבתי חרושת. עדיין נשים מקבלות, מבקשות ומקבלות פחות כסף. ראו מקצועות השירות, עבודה סוציאלית, פסיכולוגיה, חיות השתפרו מאוד. כלומר, יש קשר בין התפיסה הפנימית שלך לגבי כסף לבין מה שבסופו של דבר קורה לך איתו. נקודה נוספת לגבי כסף. שימו לב שחלק גדול מהאנשים תופסים את הרצון להרוויח כמשהו קטנוני. זאת אומרת, אם היה לי כסף לא הייתי מבקש, אבל אני מבקש כסף כי אדם צריך להתפרנס ממשהו. ובעצם במה אנחנו עוסקים בעולם עבודה ועולם בכלל הפרנסה? אנחנו עוסקים באיזשהו סוג של יחס הדדי בין נותן ובין מקבל. ואני לא נכנסת כאן לעולם ההתנדבות, אני מדברת רק על עולם העבודה. בעולם העבודה אני עושה משהו ומקבל תמורת זה משהו. עכשיו, יש אנשים, מה שאנחנו קוראים להם המקופחים הכרוניים, נהייתם מהפולניה שאני תכף לדבר עליה, המקופחים הכרוניים תמיד מרגישים שהם נותנים ולא מקבלים כגמולם. עכשיו, איך אנחנו יודעים להבחן אנשים כאלה לפני כן? אתה נותן להם השלמת משפטים פשוטה, או אתה מראה להם קרטון שאחד אומר עבדתי כל כך קשה ולא קיבלתי מה שמגיע לי, או קיבלתי מה שמגיע לי, עונה הנבחן, ואתה יודע. יש אנשים למשל שמשקיעים המון בהתחלה בכניסה לעבודה, נותנים את הנשמה, עובדים יום ולילה, עושים פי 4 ממה שצריך. מה אנחנו אומרים לאנשים, לבוס שהולך לזכור אותם, את שירותיהם? אל תיקח אותם. תוך 4-5 חודשים יש לך עובד מר, מתוסכל, שבנה מצב שבו
אני נותן כל כך הרבה ואף אחד לא מעריך את זה. זאת אומרת, גם היחס לנתינה וקבלה נכנס לתוך עולם שביעות הרצון ממה שאתה עוסק בו. שימו לב, אנחנו עוד לא נגענו במה האדם עושה, נכון? לא נגענו. רק ביחס לשפע, לכסף, לנתינה ולקבלה. אפקט הפולניה. מה זה הפולניה? שלא מרוצה משום דבר, נכון? עכשיו, יש אנשים שבאים להכוונה מקצועית והם אומרים, אני רוצה לשנות מקצוע. ואני שואלת אותם, למה? אני לא מרוצה ממה שאני עושה, אין לי סיפור. ואז אתה הולך לאורך כל הדרך ומוצא ששום דבר, בסופו של דבר, הוא לא מרוצה ממנו. אז אין לנו בעיה עם מקצוע, נכון? יש לנו בעיה עם מרוצות. יש אנשים שמה שלא יהיה, לא מרוצים. מכירים כאלה או רק אני מכירה? יש כמה, נכון? יש לנו גם ימים כאלה שמה שלא יקרה אנחנו לא מרוצים. נכון? או מה שאני לא אבשל זה לא מספיק טוב. או מה שאני לא אקנה זה לא מספיק יפה. אז יש אנשים שככה חווים בהקשר לעבודה שלהם. יש אפילו כאלה שבסתר הם מבסוטים. אבל בפועל, יחסי הציבור לעצמם, שזה לא טוב. עכשיו, חלק מזה שלפחות הדור שלי חונך לא להיות מרוצה עם מה שיש. אתם יודעים שזה היה פעם אידיאולוגיה? וההפך מהודו לאדוני כי לעולם חסדו, ההפך. מה שיש לך, אל תסתפק בו, כי מי שמסתפק, לא יהיה לו יותר. שזה שוב גישה שאתם עלולים למצוא אצלכם במשפחה, ולגלות שאתם עובדים עם אותו היגיון דפוק. כי זה יכול להיות הפוך. אני מרוצה ממה שיש לי, ואני מחפשת עוד דברים, לא בגלל שאני לא מרוצה, אלא בגלל שאני סקרנית. או בגלל שמיציתי משהו, או בגלל שמשהו אחר אני אוהבת. לכן אני חושבת שכל הנושא הזה של אני והנתינה קבלה שלי, ואני והיחס שלי לכסף, ואני והיחס שלי לעבודה, שלפעמים מפצל אהבה או תשוקה או הנאה מהעבודה והבדל מתחביב. זאת אומרת, אני רוצה לעבוד בשביל כסף, ואני רוצה תחביב בשביל הנאה. זה היה יכול להיות טוב אם אנשים לא היו זקוקים היום לתשוקה ולאהבת העשייה בכדי להצליח. אני נותנת תמיד את הדוגמה שלפני כמה שנים הגיע אליי זוג שהם אמרו לי שהם היו בטיפול אצל פסיכולוגית שאמרה להם שהם צריכים להתגרש, אז הם התגרשו כי הפסיכולוגית אמרה, ואחר כך הם התחתנו כי הם נורא אוהבים אחד את השני, והם באים אליי לטיפול כי הם לא יכולים לחיות ביחד. אז למרות שזה מצחיק, זה מאוד מעניין שהם הבינו. אני אמרתי להם קודם כל תודה רבה על הקרדיט, זאת אומרת שמוכנים ללכת לפסיכולוג, אבל מי היום יגיד לזוג מה לעשות? זאת אומרת, פעם אנשים, אנשי מקצוע, היו מתנהגים באופן שהם ידעו להגיד לשני מה הוא צריך לעשות. מה המקצוע שלו, מה הבני-זוג שלו וכו'. בעוד שהיום אנחנו עובדים במקום שאנחנו אומרים בוא אתה תזהה מה נכון לך ואיך לטפל בזה.